ערך, שא אדוני פניו אליך ויחונה לך. שא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. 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 שא אדוני אליך פניו אליך וייתן לך שלום. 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 עיקר ציון ירושלים, הללויה. טוב להיות פה, כיף להיות פה. חברים, השם כל כך אוהב אותנו שנתן להם את הדברים שלו. חג שמח, חנוכה שמח לכולם. אנחנו ביום הראשון של חג חנוכה, חג ניסים, ניסים ונפלאות. בורא השם הוא נס ונפלאות עבורנו. למרות שהמצב קשה, אנחנו יודעים שהוא אמיתי, חי ונכון. כתוב בירמיהו כ"ט, פסוק י"א, כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אנוכי חושב עליכם, לרוב השם, מחשבות שלום ולא לרעה, לתת לכם אחרית ותקווה, הללויה. הוא רוצה טוב עלינו. הללויה! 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 הוא רוצה טוב עבורנו, הוא יודע שאנחנו אנשים שלא מכירים אותו, אנחנו באים לתקים, כי אנחנו כולנו, כל האנושות, מאדם וחווה, נוצרנו כתוצאה של בריאה של אדם וחווה, שנוצרו מושלמים! אדם וחווה נוצרו מושלמים, נבראו בצלם אלוהים, כולנו בצלם הבורא, הם נבראו מושלמים, ללא מוות, והיו אמורים להתהלך איתו לעד, לנצח. הוא ברא אותנו שאנחנו לא נצטרך למות. אז החדשות הרעות שכולנו יודעים, הם אכלו מעץ הדעת, עשו טעות אחת. הללויה! כל האנושות נפלה והתנתקה ממנו, ובעצם המוות הגיע לעולם. שכר החטא זה המוות, אבל מי שמאמין בבורא עולם, יש לו ישועה. לכן אנחנו מאמינים שהבורא הוא כל כך אוהב אותנו, יודע כל שערה ושערה על הראש שלנו, מכיר אותנו ורוצה שלום עבורנו. שלום ותקווה עבור כל האנושות. מי שמחפש את פניו, מי שמשתוקק, הוא חוקר לב וכליות. הוא יודע כל דבר ודבר על הראש השערה שלנו, בגוף שלנו, כל תא ותא בגוף. ולכן הוא זה שיכול להציל אותנו, רק הוא. לנו אין שום, אפס שליטה בחיים שלנו. נראה לי שבזמן האחרון אנחנו מבינים שאנחנו רואים את המצב, מלחמות ורוע. אנחנו מבינים שכל דבר יכול לקרות, ולכן אין לנו שליטה בחיים. אבל אם לנו אין שליטה בחיים, למי כן? לא, לבורא, האחד והיחיד. הוא זה ששולט בחיים שלנו. הוא זה שמחליט על הכל. בתהילים, קל"ט, פסוק ט', זין לא טועה, כתוב שכל יום שלנו נכתב עוד לפני שנולדנו, לפני שהגענו לעולם. אבל האם זה חשוב מה אני אומר לכם? בואו נראה. בשעיהו כתוב... לא כתוב שיש כיסוי ראש בתנ״ך, אם אתה מוצא מקום אני איתך. אוקיי, אוקיי. תודה, קיבלתי. בסדר. כי לא מחשבותיי, שעיהו אומר את הדבר הבא. כי לא מחשבותיי, מחשבותיכם. לא אולי. ולא דרככם, לא מחשבותיי מחשבותיכם, ולא דרככם דרכי, עוד היה, כי גברו שמיים מארץ, כך גברו מחשבות שלי מהמחשבות שלכם. חבר'ה, מה שכתוב בתנ"ך זה דבר אלוהים חיים, זה השם, זה מה שהוא השאיר לנו, זה הדבר היחידי שהוא מעל מה שאנחנו חושבים. אנחנו בני אדם, אנחנו מוגבלים, וגם המחשבות שלנו מוגבלות. כדי להאמין בו, לא מספיק להרגיש בלב, לא מספיק להבין בשכל, כי השכל שלנו מוגבל, הוא רוח, הוא המושלם, ולהבין אותו אי אפשר בשכל, רק בלב.
בלב, בלב, רק בלב. אני לא גוי, אני יהודי. מה זה יהודי? שאלה טובה. מה זה יהודי? שאלה טובה. יהודי זה מי שנולד אלוהי אברהם, יצחק ויעקב. יש כאלה שיגידו לכם, מי שנולד לאמא יהודייה, הדבר הזה שונה, אבל אם נסתכל לפי התנ"ך, דבר אלוהים חיים, הכתובים, זה הדבר היחיד שהוא נכון. אז בואו נראה מה הוא אומר לנו, ולא מה אני אומר לכם, אלא מה התנ"ך אומר לנו. הדרך היחידה להבין אותו, דבר אלוהים חיים, מחשבותיי, לא מחשבותיכם, דרכיי, דרככם, אלא דרכי, כך אומרים במודיעין. הם גבוהים הרבה יותר. אז הנה לכם משהו שקשה לנו לקבל את זה, אבל הנה לכם, כל התנ"ך מדבר על זה, כל התנ"ך מדבר על ישועה, מדבר על משיח, שיבוא ויגאל את כולנו. תודה לכם, הללויה. תודה לבורא עולם שהשאיר את המקום. המשיח שאנחנו מחכים לו, כולם מחכים לו, כתוב בתנ"ך. אבל מה, אנחנו מחכים לפעם הזאת שהוא יגיע, ואנחנו כולנו נראה אותו. אנחנו לא שמים לב למה שכתוב בתנ"ך, בכתובים. כתוב, בזכריה י"ב, פסוק י', כתוב, ושפכתי, בורא עולם מדבר דרך הנביא זכריה, ושפכתי על בית דוד ועל יושב ירושלים. רוח חן ותחנונים, אז הוא יבוא וישפוך את הרוח שלו, וזה הביאה של המשיח. ואז הוא ממשיך ואומר, ותסתכלו אליי, בורא עולם אומר, תסתכלו אליי את אשר דקרו, ותספדו עליו כמספוד על היחיד, ואמר עליו כאמר על הבכור. אז יש, בורא עולם, יש משיח שיבוא ואנחנו נראה אותו, את זה שדקרו, דקרו. האם דקרנו את המשיח? כן, דקרנו אותו. הללויה! כולנו דקרנו אותו. כולנו דקרנו אותו. מתי זה קרה? הנה, אתן לכם רמז. קודם כל, בספר דניאל, פסוק, פרק ט', פסוק כ"ד-כ"ז, כתוב תאריך מדויק, שבו יגיע משיח לעולם. יגיע משיח ויחרט. נחשו מה? הבורא מושלם מעבר הזעם, הוא אתמול, היום וגם מחר, מה שכתוב מדויק, ולכן הוא הגיע בדיוק באותו תאריך. התאריך הזה קרה. המשיח צריך לבוא לפני חורבן בית שני, מדוע? כי בחורבן בית שני, אחרי חורבן בית שני, כל אנחנו, אני יהודי, ישראלי, וכל אילן היוחסים, איזה שבט אתם, איזה שבט אני, ב-12 השבטים של ישראל, לא נודע, אפשר לדעת את זה, כי זה הלך לאיבוד, ולכן הוא היה חייב לבוא לפני החורבן בית שני, כי אז אפשר לדעת שהוא באמת מזרת דוד, שהוא באמת משבט יהודה, הוא בא משבט יהודה, כמו שאתם יודעים, יבוא שילה, כך כתוב. אבל הנה, משהו שלא מכירים בבתי כנסת, או שחלק שמכירים מעוותים את הכתוב, וזה הולך כך, מי האמין לשמועתנו? ידע, הנביא ידע, הנביא ישעיה ידע שיהיה מאוד קשה להאמין לשמועה, אבל יש אמת אחת. לא שבעים פנים לתורה, אמת אחת. מימין לשמועתנו, וזרוע השם על מי נגלתה. נגלתה מדבר על נס על טבעי, על התגלות. מימין לשמועתנו, וזרוע השם על מי נגלתה, ויעל תיענק לפניו, וכשרש בארץ יהיה. יהיה תואר לו ולא אדר, ונראהו ולא מראה ונחמדהו, נבזה וחדל אישים, איש מכאובות וידוע חולי. כמסתור פנים ממנו, נבזה ולא חשבנו. אכן, חוליינו הוא נשא, ומכאובנו סבלם, ואנחנו חשבנו הוא. אמן. נגוע, מוכה אלוהים, ומעונה. והוא מחולל מפשענו, מדוכא מעוונותינו, מוסר שלומנו עליו, ובחבורתו נרפא לנו, כן, שעה נון ג' כולנו, חברים, כל מי שנמצא פה, כל מי שנמצא בירושלים, כל מי שנמצא בישראל, כל מי שנמצא בעולם, כל האנשים, כולנו כצאן, טעינו. איש לדרכו פנינו, ואדוני הפגיע פה את עוון כולנו. עוונות, חברים, יש מישהו שהשם הפגיע פה את העוונות של כולנו. מי זה? יש רק אחד כזה, אמן. רק אחד כזה. על מי אני מדבר? מי זה המשיח שכל התנ"ך מדבר עליו? ובראשית ג' פסוק ט"ו נאמר לנחש ואיבה אשית בינך ובין האישה בין זרעך ובין זרעה הוא ישופך ראש אתה תשופנו עקב קודם כל מה זה זרע אישה? לאישה אין זרע יש ביצית כולנו יודעים אז מה זה ואיבה אשית בינך ובין האישה בין זרעך ובין זרעה הוא ישופך ראש אתה תשופנו עקב זאת אומרת אתה תפגע לו בעקב נאמר לנחש אבל הוא יוריד לך את הראש הנחש זה השטן. השטן יפגע לעקב באשר המשיח. אבל המשיח יוריד לו את הראש, זה כבר בראשית, כתוב לנו. אבל אנחנו לא יודעים מי זה המשיח.
אז בואו נמשיך. ישעיהו ז' פסוק י' ד' הנה השם, ניתן לכם עוד, סימן. הנה העלמה הרע, והיולדת זה, וקראתם שמו, עמנואל, אלוהים איתנו. הללויה! אמן! הללויה! אמן! אז הנה השם ייתן לכם עוד סימן, על הנה העלמה, על מה זה בתולה, יולדת בן, וקראתם שמו, עמנואל, אלוהים איתנו. אז הבתולה שילדה בן, וכל התנ"ך מדבר עליה, אבל אנחנו לא רואים את זה, כי הבתולה הזאת היא מי? כתוב ישעיהו כ"ט, פסוק י', כי נסח עליהם אדוני רוח תרדמה ויעצם את עיניהם את ראשיהם אחוזים כיסה. יש רוח של עיוורון על כולנו, אנחנו לא רואים את האמת, זה כללה, זה כללה. כי נסח עליהם אדוני רוח תרדמה ויעצם את עיניהם את ראשיהם אחוזים כיסה. בפיהם ובשפתם כיבדוני וליבם ריחק ממני ותהי יראתם אותי מצוות אנשים מלומדה. אנחנו נלמד אחד שני מצוות, כמו עיוור מוליך עיוור, ושניהם יפלו לבור. אז יש אמת אחת. הללויה, עם ישראל, ארץ ישראל שלכם. עם ישראל חי! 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 הללויה! הללויה, אנחנו איתכם! אנחנו איתכם! ואני ישראלי! אני יהודי, ואני מאמין בתנ"ך, תורה, הנביאים כתובים, במה שכתוב בירמיהו למד א'. הנה מה שכתוב בירמיהו למד א'. למה ככה? למה ככה? הנה ימים באים, נאום אדוני. הנה ימים באים, נאום השם, ונתתי לכם ברית חדשה. לא כברית שנתתי למשה בהחזיקכם והוציאותכם מארץ מצרים. ואסלח לעוונותיכם ולחטאתיכם. לא אזכור עוד, נאום השם, הללויה. אז כמו שאתם יודעים, אסור להוסיף על התורה ואסור לגרוע מהתורה, כי מי שעושה זה נחרט, ייחרט מעם ישראל. אבל בתורה של אמא שלכם, היהודי, מה זה יהודי? מי שנולד לאלוהי אברהם, יצחק ויעקב, זה יהודי? אז בתורה של אמא שלכם כתוב בירמיהו למד א', הנה ימים באים, נאום אדוני, ונתתי לכם ברית חדשה. כן, זה ניתן לנו, יש אמת אחת. האם יש לו בן? מי זה שאנחנו מדברים עליו? מי זה המשיח? אז הנה עוד משהו מהתנ"ך, משלי למד פסוק ד'. מי עלה השמיים וירד? מי אסף רוח בחפניו? מי צרר מים בשמלה? מי הקים כל אפסי הארץ? מה שמו ומה שם בנו? כי תדע. חבר'ה, תנ"ך של אמא שלכם, הכל מדויק, הכל נכון. הוא כל כך אוהב אותנו. כל כך אוהב אותנו שהוא רוצה עבורנו ישועה, גאולה, אבל אנחנו עיוורים ולא רואים את האמת, אבל מי שידפוק על הדלת ייפתח לו, מי שיחפש נמצא. הדרך היא צרה, לשמור שבת זה אומר מצוות, ככתוב, כתוב בישעיהו, כל ההצדקות שלנו כבגד עדים. אתה יודע מה זה בגד עדים? בגד עדים אי אפשר לעמוד בעצם דברו, אתה רוצה שננסה לבדוק את זה? כל האגדות שלנו בגד עדים, ואנחנו לא שלם מה נעשה, אבל לא שום דבר לא יכול להצדיק אותנו מפני הבורא. אין מצווה, גם לא הלכת פנימית, גם לא לעשות מצוות, שום דבר. אני אומר שיש מוציא אחרי שבועל, אני גם הבנתי מה זה עובד העולם אלה. הנה ימים באים, נאום אדוני, ונתתי לכם ברית חדשה. אז ישוע הוא המשיח, כי כה אהב אלוהים את העולם, אלא דרכי, כי כה אהב אלוהים את העולם, עד כי נתן לזו יחידו, למען לא יאבד כל המאמין בו, אלא ינחל חיי עולם, חיי נצח. יש דבר כזה, הוא הפתיע אותנו. אנחנו לא רואים את האמת, אבל יש אמת אחת. אם אתם חושבים שיש 70 פנים בתורה, ואפשר לתת 70 פירושים שונים לכתובים, יש 70 תשובות שונות, יש אמת אחת, אני מסכים איתך, כל הכבוד. יש אמת אחת, אין 70 אמיתות. השבעים זה פירושים, יש פירוש אחד, פירוש אחד לכתובים, וברוח אחת נכתבו הכתובים, ברוח אחת.
איך הם חושבים שהרבי מלובביץ' הוא המשיח? אבל במיכה פסוק א' כתוב, ואתה בבית אפרתה צעיר להיות באלפי יהודה. נבחר לי יצא להיות מושל מצעותיו מקדם להיווסד עולם, מימי עולם, עושה תבל. הוא היה פה עוד לפני שהגיע העולם, אוקיי? לפני, אבל הבן היה בשר שצרה בתוכנו. בראשית היה הדבר, והדבר היה עם אלוהים, ואלוהים היה הדבר. בראשית הוא היה עם אלוהים. הכל נהיה על ידם, ובלעדיו לא נהיה כל אשר נהיה. הוא היה אור, והאור מהיר לחושך, והחושך לא הסגור. הדבר נהיה בשר ושכן בתוכנו, ואנחנו ראינו את כבודו. כבוד בן יחיד, תודה, תבורכי. כבוד בן יחיד, נעשה אביב, מלא חסד באמת. כי התורה ניתנה על ידי משה, אבל החסד והאמת, כי הוא ישוע המשיח. הללויה! את האיש הרי מעולם, האל הנציר הניתן לכך הארץ. אברהם אבינו אגב, אברהם אבינו מוכיח שאנחנו לא צריכים לעשות מעשים. והאמין אברהם באדוני ונחשבה לו צדקה. מה נחשב בצדקה? קודם כל האמונה ואחר כך המעשים. האמונה. ועוד איך. הסוד שגילו למשה רבנו שנעשה ונשמע זה. מה אתה בראשית? זה הסוד של המלאכים. הסוד של המלאכים זה נעשה ונשמע. האמין אברהם באדוני ונחשבה לו צדקה. מה נחשב לו צדקה? מה נחשב לו צדקה? מי שמרווה? עם ישראל, חי! יוקרות, בבקשה, תבורכי! בסדר גמור. אז תשאל את זה, אני רואה שאתה חושב. אוקיי, תחשוב על זה, תחשוב על זה. כתוב, במין אברהם אדוני נחשבה לו צדקה. מה נחשב לו צדקה? האמונה. האמונה נחשב לו צדקה, לא המעשים. עוד אבינו. עוד אבינו חי, נכון. הוא חי וקיים. שאלה איך אתם מכירים אותו. אם אתם תתפללו בו כל יום, אתם תכירו אותו. כי נשא חלם אדוני הרוח תאדמה ויצא את עיניהם. אז אנחנו טועים שכולכם תכירו אותו. הוא יגיע השמיים וכולם יראו אותו. תסתכלו את אלה שדקרו, תספדו עליו כנספוד על האחים. ואמר עליו ואמר עליו בכל אומר. אני מתפלל שתגיע את משה רבנו. אמן, משה רבנו. אמן. משה איתו התגלה ביחד לכל מי שהיה איתו. הללויה. Emil, are you ready, Emil? אני אגיד לך משהו. של מי זה? עם ישראל, עם ישראל. אז אני לא אגע בישראל. אני לא אגע בזה, אבל יכול להגיד לך. אם התחלפנו, רגע, אם היינו הפוכים. ואני הייתי בצד הזה. הייתי משיכם, הייתי שם את זה פה, אתם הייתם זוכים את זה, נכון? אבל אני לא אוהב אותך כל כך. אני לא אוהב אותך. סלמה. אבל אני אוהב אותך. סלמה. תבורך! אמא שלך תבורך! אמא שלי יהודיה! אבא שלי! אמא שלי יהודיה, אבא שלי יהודי! היהודי זה מי שלא עד אברהם, יצחק ויעקב! אתם תגידו... מישהו טלפון! אלוהים את עם ישראל. הבנתי, אתה בזכות המצוות אתה עכשיו. איך אתה מפחדים מהעולם? יש. דניאל, בואו פה, דניאל. דניאל, הלו, I have a little message here to bring for Jerusalem. You see, all the Torah speaks about you cannot hold the law. The law is only one person that could hold the law. His name was Jesus.
He was the out of the tribe of Judah. He was the Messiah of Israel. He was this guy that was reading in the Tanakh, in the Isaiah. He was this guy that took your sin. You will be saved by one name. And this name is Yeshua. Yeshua HaMashiach means salvation in English. That means saved. You will be saved by your own Messiah. He died for you. It's all the way in the Bible. You will find so many prophesies about it. If you really study your Torah, if you really study the Tanakh, you will know Yeshua is the Messiah of Israel. If you really know the Bible, if you really know the Word of God, you will know he is the Son of God. It's okay, don't touch you. Don't touch you. You see, God wants us to become one. Even Gentiles as a Jew come together in the Messiah. If you hear about the body of Christ, the body of Christ is a spiritual body. This is the spiritual Israel. And I want to invite you today into the spiritual Israel. And how can you come into the spiritual of Israel? What can you do to believe in the Messiah Yeshua? And you will become one body with all of the believers. And that means we are unity. We are one. Okay.